מאזינים לרדיו קול אחר 106 FM להאזין לרדיו אחרת. קודם כל נתחיל מזה, מה זה אומר להיות חוקר ראשי? אתה בעצם אחראי על המידע של כל הקבוצות? בליגה הישראלית, במשחק, כן. אני אחראי על הצוות, יש תחתי צוות של אנשים שעובדים איתי, ואנחנו מספקים להם את כל המידע, כן. וכמה המידע הזה הוא באמת אובייקטיבי? בכל זאת, לכל חוקר יש חיבה מסוימת לקבוצה כלשהי? בסופו של דבר מדובר בדעות של אנשים, אבל אנחנו גם מאוד מאוד פתוחים לשמוע חוות דעת נוספות, ומנסים שהמידע יהיה אמין ומדויק כמה שאפשר. אוקיי, ולאיזה רמת פירוט אתם מגיעים בנתונים שאתה אוסף? כל מידע בגדול על השחקן, מהגובה והמשקל שלו ועד היכולת שלו בכדרור או בלשמור על קור רוח במהלך משחק, או התמודדות בלחץ במצבים שהם גם מחוץ למשחק. וכל שחקן הוא בתכלס משהו מיוחד או שזה אוסף נתונים? אוסף הנתונים הוא זהה לכל שחקן, אבל זאת אומרת אנחנו מתייחסים לכל שחקן בנפרד ומנסים שהפרופיל שלו יהיה מלא ככל האפשר ומדויק ככל האפשר. תגיד, אמיר, אנשי מקצוע בכדורגל נעזרים בפוטבול מנג'ר כדי לקבל מידע? כן, בארץ קצת פחות, אבל האמת שהחברה יצאה באיזשהו קמפיין של בטוויטר זה We are the managers, We are the managers, אני לא בטוח, שגם הרבה שחקנים מספרים על החוויות שלהם במשחק, אחד מהם סיפר שהוא נעזר בו אחרי שהוא חתם בקבוצה בפרמייר ליג כדי להכיר יותר טוב את השחקנים שאיתו ומה הסגנונות משחק שלהם, ויש סיפורים על מאמנים שנעזרו בזה, בהחלט משחק שמשתמשים בו בעולם. כלומר, קבוצה יכולה לגלות על היריבה שלה, אם נגיד, במידה היפותטית, קבוצה משחק נגד קבוצה מליגה שלישית, לא מוכרת באיזה משחק גביע, יכול להיות שדרך המנג'ר היא תגלה על הקבוצה היריבה? כן, כן, בטח. בהרבה מאוד מקרים נעזרים בזה, ואם לא במשחק, אז או רוצים איזשהן עברות נוספות, אז נעשות פניות גם לצוותי החקירה ברחבי העולם. אני יודע שאליי נעשו לא מעט פניות מקבוצות מחו"ל לקראת משחקים במפעלים האירופיים, או אם רצו פרטים על שחקן מסוים. אז בקיצור, אתם סוג של סקאוטרים לקבוצות אחרות, לקבוצות אמיתיות, נקרא לזה ככה. כן, כן, לגמרי. וחוקרים אחרים עובדים בתחום הזה אז? כן, כן, ברחבי העולם יש לא מעט חוקרים שעובדים בזה. כמו שאמרתי, גם אני יצא לי לעזור ולעבוד עם קבוצות מחול, בהחלט משהו שלוקחים מאוד ברצינות בעולם. ובתכלס, קבוצה שאתה לא אוהב, יבקשו, כאילו, קבוצה מחול שתבקש ממך מידע על קבוצה שאתה לא אוהב בארץ, תספק למידע. אני מאמין בלספק לעשות עבודה מקצועית, אז אם קבוצה נעזרת בי, אז מן הסתם מתקבל את השירות הכי טוב שאני יכול לתת. אז אתה פנית הפועל תל אביב במקרה של... לא, לא. אמיר, אני אשאל שאלה אישית, אתה בעצמך משחק בפוטבול מנג'ר? לצערי לא יוצא לי כמעט לשחק, או בטח שלא בכמויות שהייתי רוצה, בין הלימודים באוניברסיטה לשאר עבודה והחיים, אבל במידת האפשר כן. תראה, יש סיפורים רבים שהמשחק הזה תפס להרבה אנשים חלק מאוד משמעותי מהחיים. אנשים התגרשו בעקבות זה, אנשים כתבו שזה חלק, הם פתאום הפכו להיות מנהלים רציניים וכתבו את זה בקורות חיים שלהם. איך אתה מתייחס לזה בתור חוקר? זה הרבה, יש בזה סוג של איזושהי אחריות על הכתפיים, כי באמת ברחבי העולם למעלה ממיליון איש, אם אני לא טועה, משחקים במשחק. ואומנם הליגה הישראלית היא נתח יותר קטן, גם בארץ אבל מדובר בכמה עשרות אלפים. וכן, המטרה זה שהם יוכלו ליהנות מהמשחק עד כמה שאפשר ולהוציא ממנו את המקסימום. זהו, נחזור רגע, אמרת, הזכרת את הארץ, בתכלס, כל העבודה שאתם עושים, אני מנחש שמי שמשחק עם הקבוצות הישראליות שאותם אתם חוקרים, זה הישראלים. בעיקר, כן. וכמה שחקנים כאלה יש בארץ, פחות או יותר? אז הערכות הן שמדובר בכמה עשרות אלפים, בין 20 ל-30 זה הערכה ריאלית. מבחינת עותקים שבפועל באמת נקנים
כמו שצריך, אלפים בודדים, אבל זה סדר גודל של בין 20 ל-30 אלף לפחות אנשים שמשחקים במשחק בארץ. תודה רבה לך, אמיר. כל אחר, להאזין לרדיו אחרת.